אני מדבר על בניית בוידן. יש לנו פה עץ שנדוויץ' שתשע שכבות עם דיסק חיתוך אל עץ. זה החלל הריק למעשה, שאולי היה מנוצל, לכן החלטתי לשים פלטת עץ, לעשות חיפוי מהצד הזה וחיפוי מהצד הזה, שזה הפלטה, ולמעשה יש לנו בוידן, אוקיי? שימו לב, הפלטת עץ, חתכתי אותה, הנה זה הפלטת עץ, אם אני אנסה להרים אותו, אתם רואים? זה הפלטה שהיא מונחת על החלל הריק, שימו לב, על הרצפה רואים מפה, אם אני מניח את זה, זה הבוידן, זה הקומפלט, כל הבוידן עצמו, וכאן מונח, זה מאוד חזק, כי זה נצמח בין שני לייסטים ברזל מאוד חזקים, אז אין מצב, אפילו בן אדם יכול להיכנס, ואז יש לנו חלל שהיה לא מנוצל, חלל מת בעול הבית, הוא נהפך להיות לחלל חי, שאפשר להכניס בו ולאחסן בו המון מוצרים, שמחות לחורף וכו', ואנחנו הרווחנו בוידן שלם קומפלט, שהוא היה אמור להיות חלל מת, ויש לנו פה עכשיו בוידן, שהוא סגור, כמובן מהצד הזה, סליחה אדוני, אני רק מצלם, שהוא סגור מהצד הזה, אוקיי, וזה הפלטת עץ, וכמובן אנחנו גם נסגור, הנה זה הפלטה, את החתיכה לפה, כמובן, הנה, שימו לב, ואז יש לנו את הפלטה סגורה לגמרי, כן? אוקיי, טוב, אחר כך אני אסגור את זה סופית, אבל למעשה זה הפלטה שאמורה להיסגר, אני עם תופסן, אני אעשה לו איזה תופסן, אוקיי, צבעתי אותו פה בצד הזה לבן, פה זה עץ רגיל, חתכתי, ויש לנו בוידן קומפלט, עם דלת נעילה, שימו לב, מושלם. אז להזמנות בוידנים, בניית בוידנים, נא להתקשר אליי ל-050-649-6875, תודה.